ספרי לי על עצמך קצת, מריה. וואלה, אני קוראים אותי מרלן. וואלה, יש לי 6 ילדים לגדל, אני... זה לא פתאום אחד, זה עולה, פתאום ככה. חיים בזמת, באמת, אני... קשה, כסף. בדיוק התחלנו, דיברנו עליי. מי אתה? מאיפה אתה בכלל הגעת? אני מעיתון הארץ, אני עורך כתבה. וואלה, אנחנו אנשים פשוטים, בסך הכל רוצים לחיות, אתה יודע, בכבוד, לגדל את הילדים שלנו. אתה מבין? קשה. וואלה, הבעל שלי, יעקב, עזב אותי, כשהבן שלי הקטן, דוד, הוא שבר. וואלה, עוד לא יצא מהרחם שלי, הוא עוד לא יצא וכבר הלך, ברח. וואלה, נפל בסם קשה. איך את מרגישה לגבי הנפילה שלו בסם הזה? וואלה, קשה לי, אני אומרת לך, לגדל 5 ילדים, 6, סליחה, זה וואלה, אלוהים, תודה לאלוהים כל יום, על כל נשימה אכן, קשה מאוד. האם את מרגישה שממשלת ישראל, המדינה, עושה ככל שביכולתה לעזור לך ולאנשים? וואלה, ביבי נתניהו שיהיה בריא, וואלה, אכבר גבר, אבל וואלה, הוא יעני לא דואג לכל המשפחות, לכל החלשים, כל המסגרים שבמצוקה, יעני, וואלה, אני במחאה של האוהלים, יעני, באוהלים, וואלה, אני ישנתי 20 שנה על קרטונים בתחנה מרכזית. ولا بابا طحين يعني يفوتي ولا دفكوا لي بكوتي يا بابا ولا קשה, אתה מבין? אי אפשר ככה, يعني יש ילדים לגדל, לפרנס אותם, يعني אתה רוצה להביא להם לחם, يعني מוצרי צריכה בסיסיים, يعني משקפיים, מילקי. כואב הלב.